שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאות של שבוע 3 בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על אלגברה בוליאנית, ראינו כמה זהויות של אלגברה בוליאנית, את האקסיומות, וראינו בצורה בסיסית איך אפשר לפשט ביטויים. השבוע אנחנו נמשיך עם אלגברה בוליאנית, לאחר מכן אנחנו נראה מה הם בעצם מערכת פעולות שלמה, ובהמשך אנחנו נראה בפעם הראשונה מה זה בעצם מעגל צירופי, ובחלק השני נדבר על ייצוגים קנוניים שהם בעצם ייצוגים של משוואות בוליאניות או ביטויים בוליאניים בצורה סטנדרטית. אז בואו נתחיל. קודם כל תזכורת מהשבוע הקודם על מהי בעצם מערכת פעולות שלמה. אני מזכיר שבעצם שלושת הפעולות העיקריות, או בעצם אפשר להגיד היחידות באלגברה בוליאנית, הן פעולת ה-AND וגם, שאנחנו מסמנים אותה על ידי כפל, זאת טבלת האמת שלה, כאשר בעצם רק כש-X ו-Y שווים ל-1, F המוצא יהיה 1, בכל מקרה אחר נקבל אפסים. פעולת ה-OR, או בעברית, שהיא בעצם פעולת החיבור באלגברה בוליאנית. כאן מספיק ש-X או Y, אחד מהם יהיה 1 והמוצא יהיה 1. כמובן שאם שניהם 1 גם נקבל 1 במוצא, ורק שגם X וגם Y עם אפסים נקבל 0. והפעולה השלישית היא פעולת המשלים, ה-NOT או ההופכי לפעמים קוראים לו, שזה בעצם לקחת משתנה אחד, זאת פעולה שמבוצעת על משתנה בודד, ובעצם להפוך אותו. אם x שווה ל-0, המוצא יהיה 1, אם x שווה 1, המוצא יהיה 0. אוקיי, אז בואו נמשיך. בצורה כללית, בעצם כמה פונקציות בוליאניות יהיו לנו כשהכניסה היא משתנה בודד? יהיו לנו בעצם 4 פונקציות כאלה, יש רק 4 אופציות, נכון? 2 בחזקת 2, כי יש 2 אופציות. אז בואו נראה. הפונקציה הראשונה היא קבוע 0, לא משנה מה x, המוצא יהיה 0. הפונקציה השנייה היא buffer, מה שהתחלנו לדבר עליו בפעם הקודמת, משהה, דיליי. זה בעצם לא עושה כלום, אם אני מכניס 0 אני מקבל במוצא 0, אם אני מכניס 1 אני מקבל במוצא 1. השאלה למה לעשות את זה? כי לפעמים יהיה איזשהו דיליי מסוים, נדבר על זה בהמשך. פונקציה שלישית שלנו היא שער NOT. ראינו את זה לפני שנייה, זה בעצם ההופכי. 0 תן 1, אם אני מכניס 1 אני אקבל 0. והפונקציה האחרונה האפשרית היא 1, 1, קבוע 1, אין תלות בכניסה, לא משנה מה נכנס, תמיד נקבל 1. אז שימו לב שיש פה בעצם 2 פונקציות שהן קבועות, ועוד 2 פונקציות שהן בעצם תלויות ב-x. עכשיו מה קורה אם אני עולה לשני משתנים, ל-x ול-y? כאן יש לי 16 אופציות, נכון? כי יש 2 בחזקת 4, יש 4 אפשרויות לכל מוצא. אז בואו נעבור לכל הפונקציות האלה. עכשיו חשוב לי להגיד שבעצם כמו כשראינו במשתנה אחד, יש רק 16 פונקציות כאלה. זאת אומרת, בגלל שהאלגברה בוליאנית היא בעצם אלגברה שמקבלת ערכים דיסקרטיים בכניסה, ערכים בדידים 0 או 1, אז יש סט סופי של אפשרויות. זה לא כמו באלגברה רגילה שאני יכול להכניס 5.33337 או 5.33371, וזה ייתן סט אחר של פתרונות. ואז בעצם יש אינסוף פתרונות. כאן יש לי רק מספר סופי של פתרונות. ולכן יש מספר סופי של אפשרויות, או מספר סופי של פונקציות. אז בואו נעבור לפונקציות. הפונקציה הראשונה היא קבוע. ראינו את זה גם במקרה של משתנה בודד. הפונקציה הבאה בעצם היא שער ה-AND שלנו, נכון? כי זאת טבלת האמת של שער AND. רק ש-x ו-y הם 1, נקבל 1. הפונקציה הבאה היא פונקציה שהיא בעצם מסמנת לנו את הביטוי הבוליאני x כפול y גג. הפונקציה הבאה היא x, נכון? כש-f3 שווה ל-0,0 אם x שווה ל-0,0, 1,1 אם x שווה ל-1,
אין קשר ל-y. לא משנה מה y, אנחנו נקבל רק את הערך של x. f4 x גג כפול y. f5 שווה ל-y, כמו ש-f3 שווה ל-x, f5 שווה ל-y, נכון? אם y שווה ל-1, f5 יהיה 1, אם y שווה ל-0, f5 יהיה 0, אין משמעות ל-x ב-f5. f6 שער קסור, שזה בעצם קיצור של exclusive OR, זה הביטוי הבוליאני, x כפול y גג ועוד x גג כפול y, זאת בעצם התוצאה שאנחנו מקבלים מטבלת האמת. אנחנו נראה בהמשך, אגב, איך אפשר להגיע מטבלת אמת לביטוי בוליאני, נראה את זה בחלק השני של השבוע. שער קסור, exclusive OR, זה שער די חשוב, יש כמה שערים מאוד חשובים מכל האופציות האלה, ובגלל שהם חשובים יש להם סימון משל עצמם. אוקיי? אז הפונקציה f6 היא מספיק חשובה בשביל שהיא תיקרא שער לוגי, עוד רגע נראה איך מסמנים אותו, ומבחינה מתמטית, עוד רגע נראה איך מציירים אותו, מבחינת מתמטית הסימון הוא כמו פלוס עם העיגול הזה כאן, זה שער קסור. f7 זה שער אור הרגיל שאנחנו מכירים, נכון? מספיק ש-x או y יהיו 1, כמובן שאם שניהם 1 זה גם בסדר, והתוצאה היא 1, אם שניהם אפסים, התוצאה היא 0. f8, שער נור, הוא גם שער מאוד חשוב, ולכן יש לו סימון משל עצמו, הוא בעצם הנוט של התוצאה של אור. אם באור היינו מקבלים 0, בנור נקבל 1, שזה בעצם קיצור נוט אור. אותו דבר, אם נקבל 1 באור, אז נוט אור יהיה 0. f9 זה שער קסנור, שזה הנוט של הקסור. קוראים לזה קסנור כי קסור אפשר ממש להגיד. מסמנים את זה בתור x גג כפול y גג ועוד xy. והסימון של השער הזה הוא נקודה עם עיגול מסביב. שוב, אני חוזר, אנחנו נראה בחלק ב' של השבוע איך אפשר מהטבלת אמת של f9 ו-x ו-y לקבל את הביטוי הזה. אנחנו נלמד את זה בהמשך. f10 משלים של y, נכון? זה בדיוק ההופכי של y. אם y שווה ל-0, f10 יהיה 1, אם y שווה ל-1, f10 יהיה 0, אין קשר ל-x, זאת אומרת, הפונקציה f10 לא תלויה ב-x. f11, x ועוד y גג. f12, x גג, ההופכי של x, גם אין קשר ל-y עבור f12. f13, x גג ועוד y. f14, שער ננד, זה ההופכי של end. כמו שנור זה ההופכי של אור, ננד, f14 הוא ההופכי של end, שזה f1. כאן יש לנו ב-end 0, 0, 0, 1, ובננד נקבל 1, 1, 1, 0. זה גם שער שהוא מאוד חשוב, לכן יש לו סימון בפני עצמו. והפונקציה האחרונה היא קבוע, הכל 1. בדיוק כמו ש-f0 הוא קבוע, שהכל 0. אז אם אנחנו מסתכלים על שני משתנים בוליאנים, כשיש לנו שני משתנים בוליאנים, אפשר בעצם לייצג 16 פונקציות בלבד. עכשיו, לא רק שזה 16 פונקציות, מתוך 16 הפונקציות האלה, שתי פונקציות הן בעצם קבועות, כן? f0 ו-f15 לא תלויות בכלל במשתנים, זה תמיד קבוע 0 או 1. עכשיו יש לנו 4 פונקציות שהן בעצם תלויות רק במשתנה אחד. f3 ו-f12 תלויים רק ב-x, נכון? זה x ו-x גג, ו-f5 ו-f10 תלויים רק ב-y, שזה y ו-y גג. כל שאר הפונקציות, יש עוד 10 פונקציות, אין פונקציות שתלויות בשני המשתנים, ומתוך הפונקציות האחרות שתלויות בשני המשתנים, אז יש לנו בעצם 4 פונקציות שהן יותר חשובות מהאחרות, שזה בעצם הנור, ננד, קסור וקסנור. שהפונקציות האלה מספיק חשובות בשביל שכינו אותן בשער בכשעצמו. כמובן שהכי חשוב זה בעצם f7 ו-f1, שזה end ו-or. אותם אני בכלל לא מציין כי זה הפונקציות הבסיסיות שכבר ראינו שהן המערכת פעולה שלנו, יחד עם not. אוקיי, אז בואו נראה איך מציירים את השערים הלוגיים האלה. שער end, or ומשלים כבר ראינו, נכון? אז בואו נראה איך מציירים את 4 השערים הנוספים שכרגע ראינו שהם חשובים.
NAND. זוכרים שאמרנו בשבוע הקודם שתזכרו שעיגול קטן זה בעצם NOT, אז בדיוק כאן משתמשים בזה. NAND זה בעצם ציור של AND ומוסיפים את העיגול הקטן הזה כאן, זה הופך להיות NAND. שזה בעצם אפשר להתייחס לזה מה שהAND הוציא ומיד הופכים אותו. אותו דבר עם NOR. זה מציירים את האור עם העיגול הקטן הזה כאן, שזה בעצם אפשר להתייחס לזה מה שהאור מוציא ומיד הופכים את זה. את ההופכים. XOR ו-XNOR מסמנים בצורה קצת אחרת. XOR זה Exclusive OR. זה נועד להשוות בין ביטים. בסדר? זה שער שמשתמשים בו בהשוואה. למה? כי תראו מה קורה. אם x שווה ל-y, זאת אומרת x ו-y שניהם אפסים, או x ו-y שניהם 1, אז השער מוציא 0. אבל אם x הוא 0 ו-y הוא 1, או x הוא 1 ו-y הוא 0, זאת אומרת ש-x שונה מ-y, אז השער מוציא 1. אז אפשר להשתמש בו להשוואה. מציירים אותו ככה, זה בעצם שער אור עם הקו הזה לפני. הוא לא עושה מה שאור עושה או הופכי או משהו כזה. אי אפשר להגיע אליו על ידי אור ואיזשהו נוט. בסדר? זה לא כמו שני השערים האלה. שער XNOR, Exclusive NOR, הוא בעצם הנוט של ה-XOR. בסדר? והשער הזה הוא בעצם כן ההופכי של XOR, נראה איך מגיעים לזה בהמשך. שזה עושה את מה שה-XOR עושה, אבל הפוך. כש-X שווה ל-Y, כן, אם X0 ו-Y0 או אם X1 ו-Y1, אז הוא מוציא 1. ואם X שונה מ-Y, אם X0 ו-Y1 או X1 ו-Y0, הוא מוציא 0. עכשיו, מתוך ארבעת השערים האלה, שני השערים האלה הם אקסטרה חשובים, יותר משני אלה. זאת אומרת, ה-NAND וה-NOR הם שערים מאוד חשובים. למה ה-NAND וה-NOR שערים מאוד מאוד חשובים? בגלל שזוכרים שדיברנו על זה שבעצם שלושת השערים האלה ביחד הם מערכת פעולות שלמה. זאת אומרת ש-AND, OR ו-NOT הם בעצם הפעולות הבסיסיות של אלגברה בוליאנית. אז מסתבר ש-NAND, רק NAND, או NOR, רק NOR, כל אחד מהם הוא מערכת פעולות שלמה בפני עצמו. זאת אומרת שעל ידי שער NAND בודד, אני יכול להכין או לבצע גם את פעולת AND, גם את פעולת OR וגם את פעולת NOT. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. אותו דבר עם NOR. רק עם שערי NOR אני יכול לבצע גם את פעולת AND, גם את פעולת OR וגם את פעולת NOT. עכשיו, בגלל שזה כל כך חזק, ככה משתמשים היום בעולם המחשב. זאת אומרת, לדוגמה, הדיסק און קי שלנו, כן, הזיכרון USB דיסק, פלאש, בדרך כלל פשוט מושפרצים שם המון שערי NAND, ועושים את מה שצריך בשביל לעשות את כל מה שהוא עושה. או הרבה פעמים המעבדים שלנו פשוט מכילים סוג אחד של שערים, שממנו מכינים את כל הפעולות, כי זה הרבה יותר נוח פשוט שמייצרים, ממש במרכאות להשפריץ בייצור סט אחד של שערים ולחבר ביניהם איך שצריך, מאשר להחליט רגע, פה יש לי NOT, פה יש לי OR, פה יש לי AND. לכן שני השערים האלה מאוד מאוד חשובים. אז בואו נראה איך בעצם NAND יכול לייצר את כל שלושת הפעולות AND, OR ו-NOT, ואחרי זה נראה איך NOR יכול לייצר את שלושת הפעולות האלה. אז נתחיל עם NOT, אוקיי? אני טוען שהדבר הזה הוא NOT. למה? בואו נראה. אני מכניס את X לשתי הכניסות של שער ה-NAND שלי. בסדר? אז בעצם אני מקבל X כפול X, כל זה NOT. וראינו כבר, אחת מהאקסיומות, נכון? ש-X כפול X זה בעצם X. אז קיבלתי X NOT. יופי. אז יש לי NOT. פעולה ראשונה יצרתי. בואו נראה את הפעולה השנייה שהיא AND. הנה פעולת AND. על ידי שני שערי NAND אני מייצר AND. זה די ברור לנו, אנחנו כבר יודעים הרי ש-AND, אם אני אעשה לו NOT, אני אקבל NAND, נכון? אז אם אני אקח NAND ואני אבצע לו NOT, אני אקבל חזרה את ה-AND שלי. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן. אני לוקח את X ו-Y, מכניס אותם לשער NAND, ואז בעצם אני מקבל X כפול Y כל זה גג, שזה מוצא של שער NAND. אני לוקח את המוצא הזה ומשתמש בנוט שכבר יצרנו לפני רגע, נכון? ואז יש לי X, Y גג, כפול XY גג, אז אני אקבל בעצם XY גג, נוט XY. לקחתי את הנוט, השתמשתי במוצא הזה, ואני מקבל את המוצא. אוקיי, יופי. אז נשארנו בעצם רק לראות איך עושים OR.
זה טיפה יותר מסובך, לא בהרבה, רק קצת. אני צריך בשביל אור 3 שערים. 3 שערי ננד. איך אני מייצר את האור? אפשר להוכיח את זה על ידי חוקי דה מורגן, למה הצורה הזאת נותנת לי בעצם שער אור. אז ככה, אני מתחיל עם x ועם y, אני משתמש בנוט שיצרתי כבר, ואני מקבל את x גג ו-y גג, ואותם אני מכניס לעוד ננד. אז בואו נראה מה נקבל כאן. אני מקבל x גג, y גג, כל זה גג, נכון? ואז בואו נשתמש בדה מורגן. אז לפי דה מורגן אני פשוט מקבל x גג גג ועוד y גג גג, שזה בעצם, זה שווה ל-x ועוד y, שזה בדיוק שער אור. אז ככה בעצם אני יכול להשתמש בננדים בשביל לייצר נוט, אנד ואור. זה אומר שעל ידי ננד בלבד אני יכול בעצם לעשות כל ביטוי שמתחשק לי באלגברה בוליאנית. עכשיו, נכון שזה לפעמים פחות יעיל, במקום שער אור אחד אני צריך 3 שערי ננד, ובמקום שער אנד אני צריך 2 שערים של ננד. אבל הרבה פעמים זה, כמו שאמרתי, הרבה יותר קל פשוט להשפריץ את אותו סוג שער על איזשהו רכיב, או בתוך רכיב שאני מייצר אותו בצורה תעשייתית. שלפעמים שמייצרים רכיבים זה ממש מזכיר להדפיס אותם. לא להדפיס עם דיו, אלא עם חומרים, אבל עדיף להדפיס את אותו דבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מאשר לחשוב רגע איפה ה-N ואיפה האור וכל אלה. מכאן זה מגיע. עכשיו, אפשר לעשות אותו דבר בדיוק גם עם שערי נור. לפעמים משתמשים בנור, בדרך כלל במחשבים שלנו הרכיבים הזולים יותר ישתמשו בננד, והיקרים יותר בנור, כי נור צריך פיזית יותר שטח, אנחנו אולי ניגע בזה בהמשך. זה לא כל כך חשוב לעכשיו. בואו נראה איך עושים את זה עם נור. אז עם נור עושים את זה ככה. עוד פעם, נוט זה אותו דבר בדיוק, נכון? יש לי כאן x. אז x, כשאני מכניס אותו לשתי הכניסות של הנור, אני אקבל x ועוד x כל זה גג, שזה בעצם x ועוד x אנחנו יודעים שזה x, נכון? יש גם זהות כזאת, או אקסיומה, באלגברה הבוליאנית. ואז בעצם נקבל x גג. אוקיי. או, בדיוק כמו שעשינו עם ה-end פעם קודמת, אני קודם כל לוקח x ו-y ואני אקבל עכשיו את ה-not של האור, נכון? שזה x ועוד y כל זה גג. אם אני אכניס אותם עכשיו לעוד נור, אז אני בעצם מבטל את ההופכי ואני אקבל x ועוד y. בדיוק כמו שעשינו עם ה-nand ו-end. עכשיו, איך אני משתמש בנור בשביל לייצר end? בדיוק כמו שהשתמשתי בננד בשביל לייצר אור, בדיוק אותו דבר. זה דה מורגן, זה פשוט מתהפך, התפקידים מתהפכים, אבל זה אותו דבר בדיוק. בואו נראה את זה. x נותן לי x גג, נכון, השתמשתי בנוט. y נותן לי y גג, השתמשתי בנוט. ואז יש לי בעצם את השער נור נוסף, שאני מכניס אליו את x גג ואת y גג. בואו נעשה את החישוב בדה מורגן, עוד פעם. x גג ועוד y גג, כל זה גג. זה המוצא של הנור הזה, ואז לפי דה מורגן, זה יהפוך להיות x גג גג כפול y גג גג, שזה בדיוק xy, שזה שער end. אוקיי. אז ככה בעצם גם אני יכול להשתמש בנור בשביל לייצר איזה ביטוי שאני רוצה באלגברה בוליאנית, אם נתונים לי רק רכיבי נור. זאת אומרת, מישהו מביא לי שק עם שערי נור, אומר בהצלחה. אני יכול לעשות את זה. עכשיו, חשוב להגיד, נגיד את זה גם בהמשך, אפשר לייצר שערים עם יותר מכניסה אחת. נכון, אנחנו נדבר על זה עוד רגע, אבל יש שערים עם יותר מכניסה אחת. בעצם כשאני קונה שער במכולת, כן? כשאני הולך לקנות שער, ישאלו אותי כמה כניסות אתה רוצה לשער. הכניסה של שער, בעצם כמות הכניסות של שער מוגדרת בתור פרמטר שנקרא fan in, fan כמו מניפה, או מעברר, כן? זה פשוט ככה, זה הביטוי. אז לשערים האלה יש fan in של 2, ואז בעצם יש 2 כניסות. אבל יכול להיות גם שער עם fan in של 3, ואז יהיו לי 3 כניסות, זה עושה בדיוק את אותו דבר, פשוט במקום x גג ועוד y גג, יהיה לי x גג ועוד y גג ועוד z גג, כן? כל זה גג, זה כאילו מה שייכנס לי פה. אוקיי? זה פשוט יעשה את אותה פעולה על יותר משתנים, כמו שדה מורגן יעבוד על יותר משתנים אותו דבר. אוקיי, עכשיו עוד משהו שחשוב לי להגיד, מערכת פעולה שלמה יכולה להיות משהו כללי, בסדר? אני יכול סתם להמציא איזשהו ביטוי שהוא מערכת פעולה שלמה. בדוגמה, הביטוי הזה, אני טוען שהוא מערכת פעולה שלמה, אם יש לי את הביטוי הזה ועוד את היכולת לתת את הקבוע אחד. בואו נראה איך אני מוכיח את זה. אני בסך הכל צריך להראות שאיזשהו ביטוי יכול או ליצור לי שער נור או שער ננד, או שביטוי מסוים יכול ליצור לי not או end, או not ואור. בסדר, אני חוזר על זה. אם
יש לי ביטוי ואני מצליח להראות שאני יכול בעזרתו ליצור not ו-end או not ו-or, זהו, הוכחתי שהוא פעולה שלמה. למה? בגלל ש-not ו-end מייצרים שער NAND. ולפני רגע ראינו ששער NAND זאת פעולה שלמה. אותו דבר עם not ו-or מייצרים שער NOR. וראינו ש-NOR היא גם מערכת פעולה שלמה. אז אם אני יכול להראות שהביטוי הזה מייצר לי not ו-end או not ו-or, זאת תהיה מערכת פעולה שלמה. חשוב לי להגיד, שימו לב, אם אני מצליח להראות שאיזשהו ביטוי מייצר לי or ו-end, אבל הוא לא מייצר לי not, זאת לא מערכת פעולה שלמה, אני חייב גם את not. אוקיי? not זה קריטי. אני לא יכול מ-end ו-or בלבד לייצר not, זה בלתי אפשרי. אז בעצם, המערכת הזאת, הביטוי הזה הוא מערכת פעולה שלמה, בתנאי שאני יכול גם להפיק את הערך 1. סתם f הזה, הפונקציה הזאת בפני עצמה, היא לא מערכת פעולה שלמה, כי אני חייב גם את 1 בשביל ה-end הזה. אבל אם יש לי את f וגם את 1, הצמד f ו-1, הם בעצם מערכת פעולה שלמה. אוקיי? בסדר. עכשיו, בואו נמשיך. הנושא הבא שלנו הוא בעצם מעגלים צירופיים. עכשיו, מה זה מעגלים צירופיים? מעגל צירופי הינו מעגל לוגי חסר זיכרון הממומש על ידי שערים לוגיים. אז מה זה בעצם מעגל צירופי חסר זיכרון? זאת פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בביטוי הזה. אז ככה. מעגל לוגי זה איזשהו מעגל שמכיל שערים לוגיים. נקודה. חסר זיכרון זה מעגל שאין בו רכיבים שיכולים לשמור ביטים. כרגע אנחנו עוד לא יודעים מה זה זיכרון, אנחנו לא יודעים איך שומרים ביטים, אנחנו נראה את זה בהרצאה 7. לכן כל מה שנעשה עד הרצאה 7 תמיד יהיה חסר זיכרון, אנחנו פשוט לא יודעים איך להכין רכיבי זיכרון עם שערים לוגיים. בסדר? אז בעצם מה שנשאר לנו זה מעגל צירופי, הינו מעגל לוגי הממומש על ידי שערים לוגיים. באנגלית קוראים לזה combinational logic circuits, זה מהמילה קומבינטורי. שזה בעצם לקחת שערים לוגיים ולצייר בעזרתם, לחבר אותם אחד לשני עם חוטים ולצייר ביטוי בוליאני. זאת אומרת, מעגל צירופי הוא בעצם ציור או מימוש, אנחנו קוראים לזה מימוש כי הציור זה רק שלב. במציאות אחרי שאני מצייר אני הולך לטכנאי או המהנדס ואומר לו תדפיס את המעגל הזה עם חומרים או תלחים אותו, כן? תלוי באיזה טכנולוגיה. של ביטוי בוליאני. זאת אומרת, יש לי ביטוי בוליאני, אני מתכנן מהביטוי הזה בעזרת שערים לוגיים איזשהו מעגל שנקרא מעגל צירופי, ואז אפשר אחרי זה ללכת ולהכין מהציור הזה מעגל אמיתי, ממש להלחים חוטים. אז בואו נראה דוגמה איך אנחנו מציירים בעצם או מממשים מעגל צירופי, שזה המעגל הצירופי הראשון שנראה איך מממשים. לדוגמה, אנחנו מבקשים לממש את המעגל הבא, f, זה הביטוי שלנו, שווה ל-x גג, y גג ו-z גג, ועוד xz ועוד yz, כאשר נתון לנו שיש לנו כרגע end, or ו-not. יכול להיות שיהיה נתון לנו לדוגמה שיש לנו רק את NAND, או שיש לנו רק את NOR. אנחנו נראה בהמשך איך עושים את זה. אבל כרגע נתון לנו end, or ו-not. עכשיו, אני חוזר על ההערה שכבר אמרנו, יכול להיות שיש שער לוגי עם יותר משני משתנים. לדוגמה, כאן נצטרך שער לוגי עם יותר משניים, זה בסדר, אלא אם כן יש איזושהי הגבלה, אז ה-fan-in יכול להיות כמה שאני צריך. אגב, כמות המוצאים של שער נקראת fan-out, בשערים שלנו כרגע, כל השערים הם תמיד עם מוצא אחד בודד. אז ה-fan-out תמיד יהיה אחד. במקרה הזה אין לי הגבלה על ה-fan-in. כשיש הגבלה על ה-fan-in, אז צריכים לשחק עם הביטוי או לצמצם אותו, נראה בהמשך. כרגע אין לי שום הגבלה, אני יכול לעשות איזה fan-in שאני צריך, וכאן אני צריך fan-in של 3. נראה את זה. עכשיו, עוד משהו, סתם נקודה מעניינת,
הביטוי הזה הוא בעצם, שימו לב, נקרא sum of products. למה? כי יש לי בעצם איזושהי מכפלה פלוס מכפלה פלוס מכפלה. כשיש לי בעצם ביטוי שהוא sum of products, מאוד קל לייצג אותו על ידי שערי ננד בלבד. בעזרת חוקי דה מורגן, אנחנו נראה איך עושים את זה בחלק השני של השבוע. זה הפוך ממעגלים שהם products of sums, שזה בעצם איזשהו סכום בסוגריים כפול סכום בסוגריים כפול סכום בסוגריים, ואותם יהיה קל לעשות עם שערי NOR. נראה את כל זה בחלק הבא, רק פשוט חשוב לי שתדעו עכשיו שהמעגל הזה הוא בצורת sum of products. בסדר? כי זה בעצם סכום של מכפלות. אז בואו נראה איך בעצם מממשים את המעגל הזה, שזה מבחינתנו לממש אומר לצייר, אנחנו לא הולכים להלחין. אני מתחיל עם המשתנים שלי, הנעלמים שלי. יש לי x, יש לי y ויש לי z. השלב הראשון שאני צריך לעשות, זה אני צריך את ההופכים שלהם, נכון? בשביל האיבר הזה. ברגע שאני רואה שאני צריך הופכי של איזשהו משתנה, הדבר הראשון שאני עושה, אני מכין את ההופכי שלו. זה הכי נוח. אוקיי? אז הנה, אני מכין כאן את ההופכי של x. אני גם משאיר את x, את החוט של x, אני גם אצטרך אותו. כי כאן יש לי x. אבל אני מכין את ההופכי פשוט על ידי להעביר את זה בשער נוט. נעשה אותו דבר גם ל-y ול-z. אוקיי, ציירתי את זה, אז עכשיו יש לי כאן את x ואת x נוט, את y ואת y נוט, ואת z ואת z נוט. אז עכשיו אפשר להתחיל לעבוד ולממש את המעגל הזה. אז יש לי שלב ראשון, אני רוצה להכין את המכפלה הזאת. אני צריך בשבילה שער end, נכון? אני צריך end שאני אכנס אליו x גג, y גג ו-z גג. זה בדיוק מה שציירתי כאן, שער end, עם fan in של 3, יש לו 3 כניסות, הוא מקבל את x גג, את y גג ואת z גג, ואז במוצא יש לי x גג כפול y גג כפול z גג. אוקיי, עכשיו אני צריך להכין את המכפלה השנייה, נכון? שזה x כפול z. יש לי כאן עוד שער end שציירתי אותו, ואני מכניס, יש לו fan in של 2, ואני מכניס אליו את x, ואני מכניס אליו את z, ואז המוצא שלו יהיה x כפול z. אותו דבר עבור המכפלה השלישית, צייר אותה, שהיא בעצם עוד שער end שמחובר ל-y ול-z בכניסות, ואז המוצא הוא y כפול z. ואז בעצם הדבר האחרון שנותר לי לעשות הוא לצייר שער אור עם 3 כניסות שמחבר את שלושת הביטויים האלה, נכון? x גג, y גג, z גג, ועוד x, z, ועוד y, z. זה בדיוק מה שנעשה עכשיו. הנה השער אור שמחבר את שלושת הביטויים הללו. וזהו. בעצם ציירנו את המעגל הצירופי הראשון שלנו. עכשיו את המעגל הזה אפשר לקחת, לתת לאיזשהו הנדסאי או מהנדס שיכין את המעגל הזה על ידי ממש רכיבים שאפשר לקנות במכולת או ללכת לשמרר מהמעבדות אלקטרוניקה אצלנו בפקולטה. ואפשר להגיד שזהו מעבד מיני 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 סופר פשוט קטן הראשון שהכנו, כי הוא לקח בעצם איזושהי פונקציה בוליאנית, ואנחנו בעצם מראים איך בעזרת הפונקציה הבוליאנית הזאת שלקחנו, אנחנו מייצרים איזשהו רכיב שלוקח את הפונקציה הזאת, את הכניסות, ויכול להוציא את מה שצריך. זאת אומרת, לדוגמה, אם עכשיו אני אכניס x1 ו-z1, f יהיה 1, כי זה מה שהביטוי הזה מראה, וכל השערים הלוגיים האלה יגרמו לכך שזה באמת מה שיקרה. זהו, אז זה בעצם החלק הראשון. בחלק השני אנחנו נראה איך אנחנו בעצם יכולים לקחת טבלת אמת ולהפיק ממנה ביטוי בוליאני, שבעזרתו אנחנו נוכל אחרי זה לצייר את המעגלים, שזה בעצם כרגע המטרה שלנו, לצייר מעגלים צירופיים מביטויים בוליאניים, כי אנחנו ככה יכולים בעצם ממש לתכנן כבר, או להתחיל לתכנן רכיבים בסיסיים. אז אנחנו נראה איך בעצם על ידי שימוש בטכניקה שנקראת ייצוג קנוני, שזה איזושהי שיטה סטנדרטית מאוד נפוצה להציג ביטויים בוליאניים, אנחנו נוכל לקחת טבלת אמת, שתהיה לנו נתונה או שנגיע אליה על ידי איזשהו סיפור, ומהטבלת אמת הזאת אנחנו, בעזרת השיטה הזאת של ייצוג קנוני,
נציג ביטוי בוליאני, ואת הביטוי בוליאני הזה אנחנו יודעים עכשיו איך להפוך למעגל שממש מממשים אותו עם שערים לוגיים, שזה ממש רכיבי. בסדר, אז נתראה בחלק הבא. נשתמע בקרוב.